התלבטתי ממש אם אני אצליח לעשות את זה בטיק טוק אינסטגרם. סרטון כזה בהחלט צריך להיות כאן ביוטיוב, הולך להיות ארוך ומעמיק, כי יש לנו פה הרבה מוצרים. וואו, אני אפילו לא יכולה לתאר כמה ביקשו לשמוע מה דעתי על פרה. אני אספר לכם קצת על הרקע שלי עם פרה, כדי שיהיה גילוי נאות והכל, ותדעו את כל את הכל. מה שקרה זה כזה, התחלתי קצת לראות עניינים על פרה ברשת, אמרתי כזה, מה זה המותג, מה זה המותג, מה זה המותג. ובמקביל התחלתי לקבל כל מיני שאלות, את יכולה לעשות סקירה על פרה, את יכולה לעשות סקירה על פרה, ואני כזה, אין לי מושג אפילו איפה קונים את זה. יום אחד אני הולכת לי בקניון, נכנסת לחנות אפריל, פתאום רואה מוצרים של פרה על המדף. אז ידעתי שאתם רוצים סקירה, אמרתי, מעניין אותי, קניתי כמה מוצרים, קניתי 4 מוצרים, אז המוצרים שאני קניתי הם אלו, הם המיסלר ווטר, זה הקלנז מי, מיסלר פום, את הפיוריפי מי, רפרש מי, ואת הסרום הזה, רווייב מי. עדכנתי אתכם שקניתי אותם, ובאמת, זה היה כאילו האינבוקס שלי באינסטגרם היה כזה בום, מה דעתך, מה דעתך, ואפילו שאלתי אתכם, מה דעתכם על המוצרים של פרה ומה אהבתם ומה לא, ואפילו דרך האינסטגרם כזה גם אמרתי איזה משהו על זה שבינתיים אני לא ממש מתרשמת מהמוצרים, ואז פרה פנו אליי. הם ראו שאני העליתי את המוצרים והם ישר רצו להיפגש איתי והכל, ואמרתי להם מההתחלה, תקשיבו, אני לא רוצה שיהיה כאילו לא נעים אם אני לא אוהבת מוצרים וזה, והם אמרו לא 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 לא. קיצור, נפגשתי עם אחד מהמקימים של פרה, הוא הביא לי עוד 4 מוצרים שהוא ראה שעוד לא ניסיתי, שזה ה-Recover Me Night Cream, ה-C ויטמין C סרום, שמן ארגן, ו-Protect Me, שזה מינרל סנסקרין שעדיין לא נמכר בארץ, אבל זה בעצם יימכר בקרוב. אחרי שניסיתי באמת את כולם, אני מרגישה שאני יכולה ככה לתת סקירה שלמה על המותג. בגדול פרה, מותג ישראלי, אני לא ידעתי. אני לא ידעתי. כשקניתי את זה והסתכלתי מאחורה וראיתי Made in Israel, I'm like, what? אמנם זה מותג ישראלי, אבל הם באמת גם עושים ייצוא ומוכרים בעיקר בארצות הברית. לא חדש, קיים מ-2017 אם אני לא טועה. כל הקטע שעומד מאחורי זה עניין של שמן ארגן. יש להם איזשהו פטנט על קומפלקס של שמן ארגן שכולל, אם אני לא טועה, גם את השמן עצמו וגם איזשהו תמצית מעלה של עץ ארגן, אם אני לא טועה, שהם בעצם חקרו וגילו שהשימוש של שניהם יחד הוא יותר טוב והכל. אני כן אתחיל את הסרטון הזה באיזה מין כוכבית, ששמן ארגן כרכיב הוא אחלה, הוא אנטי-אוקסידנט והוא מלחח והוא ממש סבבה, ואני משתמשת במוצרי שיער שיש להם שמן ארגן, ו... כרכיב הוא רכיב טוב. האם אני חושבת שזה רכיב כאילו מהפכני מבחינת סקינקר? א', לא, וב', זה לא איזשהו חומר סופר סופר פעיל במובן שהוא לא עושה איזשהו התחדשות לאור ודברים כאלה. אז הוא לא נוגע, אוקיי, ואם כבר אני נותנת ספוילר כאילו על כל הסרטון, על כל הסקירה על המותג, משהו שבאמת נורא נורא חסר לי במותג הזה, זה דברים כאילו יותר פעילים. אני לא מרגישה שאם את משתמשת אך ורק בפרה, אז כאילו תראו איזה שינוי משמעותי באור, בטח אם יש לך פיגמנטציה או אקנה, זאת אומרת אני לא חושבת שהמוצרים האלה בכלל פונים לשוק האקנה, לפחות מה שאני ניסיתי. הקטע של פרה זה שזה בעצם מותג שהם פיתחו לנשים שמתאמנות, נשים שעושות ספורט, שמזיעות וכאלה. נראה לי נתחיל ממה שהכי פחות אהבתי להכי כן אהבתי. הכי פחות אהבתי, זה ה-Purify Me. Purify Me, בעצם Hydrating Facial Cleanser, שזה מעולה, אין בזה SLS, Deep Gentle Exfoliation with Argania Active Complex and Jojoba Beads. ואחד הבעיות העיקריות שלי פה, זה באמת ה-Beads. נכון, אמנם הן עגולות והן לא נראות לי מאוד אגרסיביות, אבל באופן כללי אני נגד לעשות פילינג, איך אומרים? מנואל פילינג, כאילו פילינג ידני עם גרגרים, אני הרבה יותר מעדיפה לעשות פילינג דרך חומרים פעילים שעושים התחדשות ופילינג לאור, זה לא חדש, אתם יודעות את זה, אז באופן כללי אני לא אוהבת דברים שעושים מנואל אקספוליאשן, אמרתי אני אנסה, כאילו כשקניתי את זה לא ידעתי שיש את זה בפנים, אבל בכל זאת אמרתי יאללה ננסה עוד ועוד ועוד. אוקיי, אז מה שהכי הפריע לי זה שגם אחרי ששטפתי את הפנים טוב טוב, תמיד הרגשתי שאני נשארת עם כאילו גרגרים על הפנים, לא, זה לא הרגיש לי באמת נקי, זה עצבן אותי. יש בזה חמת שעה שמרגיש לי קצת לא קשור שיהיה בסבון, אם אתם מבינים מה אני אומרת, כאילו כל הקטע שזה אמור להיות באמת לחוטי, ולא מייבש את האור, מהמם,
יש בזה witch hazel, שזה גם רכיב שאני פחות אוהבת, כי הוא באמת יכול להיות מגרה לאור. כן, בקיצור, את המוצר הזה פחות אהבתי. מה שבאמת הבחור מפרש שנפגשתי איתו אמר לי, כשאמרתי לו אני לא אהבתי את המוצר הזה, אז הוא אמר לי שהם באמת סיימו עכשיו ריפורמולציה, ובגרסה החדשה לא יהיו את הגרגירים, אז אין ספק שאני מחכה לנסות את הגרסה החדשה. אם אנחנו ממשיכים בסדר של מי מה הכי פחות אהבתי להכי אהבתי, אז עוד מוצר שפחות אהבתי היה ה-Cleanse Me, שזה ה-Micellar Water Cleanser Makeup Remover. בהתחלה לא הבנתי, חשבתי שצריך לשטוף, עד שבעצם הבנתי שזה פשוט מים מיסלריים שמגיעים בקצף, אז כביכול לא צריך לשטוף, למרות שאנחנו תמיד נשטוף. זה Makeup Remover, לא הרגשתי שהוא היה מטורף מבחינת הסרת איפור. זה שרף סביב העיניים, אז אני לא יודעת אם זה אמור להיות לעיניים או לא. Avoid the eye area. זה לא בכלל לעיניים, אז מבחינתי Makeup Remover, אם הוא לא מיועד לעיניים, אז כאילו מה עשינו בזה? כי רוב האיפור הקשה להוריד זה בעיניים. הוא באמת גם שרף לי בפנים. ואני חושבת שהוא שרף לי בפנים בגלל הרכיבים. אני תמיד קודם מנסה מוצרים, אחר כך מסתכלת על הרכיבים כדי להבין את מה הרגשתי. ויש פה ביסום, יש פה rose flower oil, שזה גם רכיב שהוא מגרה. לי באור הוא סופר מגורה, אני לא אוהבת, מגרה. אני נורא לא אוהבת מוצרים שיש בהם rose flower oil, rose hip oil, rose water, כל מה שקשור לכאילו ורדים, וזה תמיד עושה לי גירוי. זה באמת שרף לי בפנים, לא אהבתי את המוצר. עכשיו אנחנו נעבור למוצר הזה. דקל אמרה לי שהיא מתה עליו, אז אני ממש ציפיתי לאהוב אותו, וזה בעצם סרום ויטמין C. מבחינת הרכיבים, אז יש בזה באמת לחויות, ורייפסיד אויל, שזה עשיר באומגות, 3-6, יש בזה ליקריש רוט, שאני פחות אוהבת שזה בטיפוח, יש בזה ויטמין E, שזה מעולה, וכמובן את הויטמין C עצמו. אז הוויטמין C במוצר הזה, זה 10% אסקורבל טטרו, יואו, אני שונאת לקרוא את השמות האלה, טטרו איסו פלמטייט, שמה שמיוחד בו, ויטמין C, אני למדתי את זה אגב בלימודי התזונה שלי, ויטמין C הוא water soluble, הגזרת הזאת היא בעצם oil soluble, שזה מעולה, שזה יודע בעצם לחדור לתוך אור גם שמנוני, אז זה אחלה. אגב, ויטמין C, כמו שאתם יודעים, יכול לעזור קצת עם פיגמנטציה, dark spots, evening out skin tone, וכמובן anti-aging. מה שאני לא אהבתי במוצר הזה, וזה באמת עניין של כזה קצת preference, personal preference, זה המרקם. הוא הרגיש לי מאוד סיליקוני. כשהסתכלתי ברכיבים, הייתי בטוחה שאני אראה סיליקון. אין סיליקון, אבל הוא מרגיש סיליקוני, ואני פחות אוהבת את התחושה הזאת על הפנים, בטח כאילו אם אני אחר כך גם מתאפרת או שמה איפור או משהו כזה. ניסיתי את זה גם בבוקר וגם בערב, בבוקר אין ספק, כאילו אם את אחת שמתאפרת או לא אוהבת תחושה שמנונית סיליקונית כזאת, אני מאוד לא אהבתי את המרקם ואת התחושה על האור. בלי קשר, יש בזה גם כל מיני essential oils. אני שמתי לב שבכמעט כל המוצרים יש essential oils, תמציות של כל מיני פרחים או צמחים, שלהרבה מהם יש מחקרים שמוכיחים שהם בעצם מגרים את האור. אז נגיד פה באמת היה את הג'רניום, ובאמת, לא, זה היה פה, באחד מהם ממש הרחתי ברגמות. ממש הרחתי את הברגמות. אני אישית פשוט, כמו שאמרתי, לא אהבתי את המרקם. עכשיו אנחנו מגיעים למוצר Recover Me, שזה מבחינתי מוצר שמבחינת רכיבים הוא בסדר. שוב, אני אישית פחות אהבתי את המרקם שלו, אבל הוא מבחינתי, אני יכולה להבין שיהיו אנשים שאוהבו אותו, ואני יכולה גם להבין שיהיו אנשים שלא יאהבו אותו. בואו נתחיל ממה שכן מאוד אהבתי בו. הרכיבים. ניאסינמייד, פפטידים, יש בזה גם כזה נגזרת של נחושת, שזה מעולה לאור, חומצה הילורונית, שמן הסתם גם לחוץ, זאת אומרת, מבחינת רכיבים באמת, אני חושבת שזה מוצר שיש בו דברים יותר פעילים ויותר מעניין מתוך שאר המוצרים שסקרתי עד עכשיו. מה שפחות אהבתי, ובגלל זה גם אני חושבת שזה בטוח לא מוצר שבטח אני לא הייתי ממליצה לאור צעיר, לאור רגיש, לא לאור אקנטי, יש בזה שמן שקדים, יש בזה גם את הג'רניום
ויש בזה איזשהו תמצית של מנטה, שזה גם יכול להיות קצת מגרה. לי זה הרגיש מאוד שמנוני על האור, אני בטוחה שמישהי שיש לה אור באמת שמן לא תאהב את התחושה. זה מוצר ששמים בלילה לפני שהולכים לישון. אז בדרך כלל אין לי בעיה לשים דברים עשירים יותר כשאני הולכת לישון. משהו במרקם באמת השמנוני, כנראה בגלל השמן שקדים, אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק למה. אני אישית גם לא אהבתי את המרקם שלו. נראה לי נשים שיש להם אור באמת יבש, ממש יבש, יאהבו את המוצר הזה יותר ממני. עכשיו אנחנו מגיעים למוצרים שכן אהבתי, אז אני רוצה קודם כל לציין את ה-Refresh Me. ה-Refresh Me הזה, אוקיי, אז ה-Refresh Me הזה זה כאילו קצת מצחיק, אוקיי? כי מצד, כמו שאתם רואים, ממש ממש השתמשתי במלא. יש בו גם את השמן וגם את המים, כאילו משקשקים. יש בזה המון דברים טובים. גם פה יש את ה-Essential Oils, אבל לא הרגשתי שפה, כנראה שזה נורא מדולל בתוך המים, אז לא הרגשתי שזה עשה לי רגישות או משהו. משהו כזה. אני אוהבת להשפריץ את הפנים שלי בבוקר לפני שאני שמה חומצה הילורונית, כדי שהפנים שלי יהיו קצת יותר לחות ואז החומצה הילורונית חודרת יותר טוב. את הסרום חומצה הילורונית שאני משתמשת כרגע, אגב, הוא של The Inky List. עד לפני חודש אבל השתמשתי בשל The Ordinary. אני חושבת ששל The Ordinary יותר טוב, אבל that's a whole other video. אז כאילו מבחינת הרכיבים, אני ממש אוהבת את כל הרכיבים שיש פה, חוץ מבאמת השמנים הארומטיים האלה, ה-Essential Oils. Mists וספרי זה קצת טריקי, כי כאילו להגיד שראיתי איזשהו שינוי מהפכני עם המוצר הזה, לא. אבל אני כן אוהבת להשפריץ את הפנים שלי עם זה, אז זה מוצר שכן אהבתי. להגיד לכם בדיוק למה, אני לא יודעת להגיד בדיוק למה, אבל אהבתי אותו. המוצר הבא שכן אהבתי זה ה-Protect Me, זה ה-Lightweight Daily Moisturizer. Broad Spectrum SPF 30. זה מה שאמרתי לכם, הקרם הגנה על החוט עם הגנה החדש, שעדיין אי אפשר להשיג אותו, אבל כנראה שבקרוב. אני כן רוצה להגיד לכם שבשימושים הראשונים שלי לא אהבתי את המוצר, ולאט לאט פשוט הבנתי שאני משתמשת בהרבה. יותר מדי. הוא כן עולה, הוא מינרלי, אז הוא כן עולה על הפנים לבן, כשמעשים אותו אז הלבן לאט לאט נעלם. אני לא חושבת שהוא invisible לגמרי, זאת אומרת עליי כן, אבל אם יש לך אור באמת הרבה יותר קיים ממני, אולי כן יראו איזשהו white cast, אבל לא משהו דרסטי. כן הייתי רוצה שזה יהיה SPF יותר גבוה מ-30, אני באופן אישי מעדיפה 40 או 50, וכמו שאמרתי בהתחלה לא מאוד אהבתי אותו, כי הרגשתי שהוא גם שמנוני והכל, דווקא כשהתאפרתי מעליו, אז כאילו כל התחושה הזאת נעלמה. אז גם המוצר הזה שכן אהבתי, אני כן רוצה להגיד שאני אוהבת אותו יותר כששמים אותו כאילו מתחת לאיפור ולא on its own, כי כן יש לו תחושה קצת שמנונית. בגלל זה שוב, כל המרקמים פה באמת מרגישים לי באמת שמנוניים, ולכן אני לא הייתי ממליצה על המוצרים האלה לאור שהוא אקנטי או שמנוני, או יש לו כאילו, או שאת פשוט אחת שלא אוהבת תחושות שמנוניות. אני יכולה להגיד שגם דיברתי עם נשים, יצא לי לדבר עם נשים ולשאול אותם מה דעתכם על פרה, ואחד הדברים שחזרו על עצמם זה אנשים באמת אמרו היה שמנוני, זאת אומרת הרגיש לי שמנוני מדי. המוצר הבא שממש אהבתי, ועל פניו זה לא אמור להיות איזה משהו כאילו וואו מהפכני, אבל זה 100% שמן ארגן שלהם. יש לי שמן ארגן אחרים, קניתי במרוקו, קניתי גם בפארם. שמן ארגן זה מסוג הדברים שאני לא רואה צורך להוציא המון המון כסף כביכול על שמן ארגן, כי זה רכיב לא כזה יקר שקונים אותו ב-100% שלו. אבל אם יש משהו שאני אישית לא אוהבת בשמן ארגן, שהוא נורא נורא עבה ודביק וכבד, במיוחד בשיער. וזה מצאתי, אני לא יודעת מה הם עשו פה שונה, אבל הוא מאוד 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 נוזלי ויותר כליל, ולכן את זה כן אהבתי לשלב ככה על השיער. אז בעצם מה שאני עושה, הנה נגיד עכשיו על יבש, אני יכולה לשים אותו והוא לא מרגיש לי יותר מדי סטיקי, כאילו יש כאלה שמרגישים לי ממש כבדים. אני אפילו אמרתי לבעלים, כאילו שנפגשתי איתו, אמרתי לו כזה, שמן ארגן זה מסוג הרכיבים שאני אף פעם לא יודעת כאילו ב-100% שלו איך לשלב את זה, כי זה תמיד מרגיש לי כבד מדי על הפנים. בקיצור, מה אהבתי בזה? אני שמה ממש טיפ טיפונת על השיער שלי כשהוא לח, לפני שאני עושה לו את הסטיילינג, וככה הוא עובד לי טוב. אני לא יודעת אם זה כאילו משהו בדרך שבו הם עושים את השמן ארגן הספציפי שלהם, אבל הוא כן מרגיש לי יותר נוזלי משמן ארגן אחר שנסיתי בעבר, לא יודעת אם זה הגיוני, אז אהבתי את זה מאוד. להגיד לכם שזה שווה 110 שקל, אני לא יודעת, זה כבר תחליטו בעצמכם, אבל הוא באמת היה טוב. אוקיי, ועכשיו הגענו למוצר האהוב עליי, מכל מה שניסיתי, איפה הוא? זה.
זה ה-Revive Me, Deep Replenishing Serum. אין ספק, זה המוצר באמת האהוב מכל מה שניסיתי. אז מבחינת רכיבים, קודם כל באמת יש פה המון רכיבים ממש ממש טובים. חומצה לקטית שאני אוהבת, ואת החוכובה, וכמובן את השמן ארגן, ויש בזה אוריאה, וסרין, אלנטויין, שזה רכיב נהדר, וחומצה הילורונית, וקמומיל, והלינדן בלוסם אקסטרקט, שזה תמצית דווקא שאני כן מאוד אוהבת על האור. אז באמת יש פה המון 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 דברים באמת טובים, בעיקר עשירים בלחות ואנטי-אוקסידנטים. יש בזה גם פפטידים, אז המון המון כזה הזנה לאור. אז למישהי עם אור כמו שלי זה טוב, כי אני אוהבת מוצרים שיש בהם הרבה הזנה ככה בלילה, במיוחד בסרום. שוב, גם פה יש את כמה, נגיד יש בזה מליסה אקסטרקט. מליסה, אם אני לא טועה, בעברית זה זו לימונית או לואיזה, אני תמיד מתבלבלת, אבל גם להרבה אנשים זה יכול להיות איזשהו גירוי מגרה, אז שוב, אם יש לך אור סופר רגיש או משהו, אז אולי לא, לי זה לא עשה בעיה, אני לא הרגשתי איזשהו רגישות, זה אין ספק שזה המוצר האהוב עליי, גם מבחינת המרקם הרגשתי שהוא הכי פחות שמנוני והכי נעים על האור. אם הייתי באמת ממליצה, תנסו משהו אחד מהמותג, ואתם כאילו פחות או יותר בגיל שלי, פחות או יותר סוג אור כמו שלי, זה המוצר שהייתי אומרת לכם, אם אתם רוצים לעשות משהו אחד, זה זה. אחר כך כאילו נכנסתי לאתר שלהם, ורציתי לראות כאילו עוד איזה מוצרים יש, וראיתי שיש להם מוצר שקוראים לו Renew Me, שזה מוצר שממש מעניין אותי לנסות, שיש בו ניאסינמייד ובקוצ'יול ופנטנול וויטמין E ופפטידים, והוא גם אנטי-אוקסידנט והוא גם מרגיע, זאת אומרת זה מוצר שאין ספק שאני רוצה לנסות, במיוחד עם הבקוצ'יול, כי זה מעניין. בקוצ'יול, אם אתם לא יודעים, זה רכיב שכאילו אומרים שזה רטינול אחר, זה לא באמת תפקד כמו רטינול, אבל לא משנה, זה מוצר נגיד שאני כן רוצה לנסות, אז עדיין יש מוצר שאני אשמח לנסות מהם. אז כמו שהבנתם, היו מוצרים שאהבתי יותר, היו מוצרים שאהבתי פחות, ככה זה, בטיפוח, כל טוב. אני חושבת שאם את אחת שיש לה באמת איזשהו בעיית אור חמורה, את רוצה לטפל במלזמה, פיגמנטציה, פוסט אקנה, היפרפיגמנטיישן, אקנה פעיל, את לא תמצאי את המענה בטיפוח הזה. זה הייתי ממליצה יותר כהשלמת טיפוח, זאת אומרת כמה מוצרים לשלב לתוך השגרה, ושוב קחו בחשבון את עניין המרקמים, כי אני חושבת לפחות, ככה אני מאמינה בטיפוח, כאילו עם כל הכבוד לרכיבים, כי רכיבים יכולים להיות נפלאים, בסוף גם יש איזשהו עניין של חוויה ותחושה, וגם אם יש משהו כאילו עם הרכיבים הכי טובים ואני לא נהנית להשתמש במוצר, אז אני פשוט יעדיף למצוא מוצר עם מרקם שאני אוהבת, שיש בו גם את הרכיבים הטובים, you know what I mean? אני חושבת שהסרטון הזה לא היה complete אם לא הייתי קצת קוראת לכם באמת את התגובות שאנשים רשמו לי. אני ממש עשיתי צילומי מסך כדי שאני אשתף, כי כמובן הדעה שלי על המוצרים לא משקפת הדעה של כולם, אז בואו נשמע קצת. מישהי רשמה לי, כבר שבוע משתמשת בסרום קרם יום קרם לילה, בינתיים מרוצה, יש לי אור יבש וחל שיפור קטן, הקרם נספג מהר. אז הנה, מישהי באמת עם אור יבש, אהבה, מצוין. הסרום והמיסט אהבתי ממבט ראשון, והיא מדברת באמת גם על הסרום הזה, כי היא הגיבה לסטורי שאלתי תמונה לסרום והמיסט. מישהי רשמה, איך לא קנית את קרם העיניים שלהם? מאוד אהבתי אותו. אז הנה עוד מוצר שאני צריכה לנסות. הנה עוד מישהי רשמה, הקרם העיניים שורף בעיניים. אז הנה, לכל אחת יש משהו אחר להגיד. הסרום ויטמין C מומלץ, והקרם עיניים, מישהי רשמה, וסרום רווייב טוב. אז הנה עוד מישהי הסכימה איתי עם הסרום Revive. Revive Me, מצוין, מישהי רשמה, לא אהבתי, שומנים לי מאוד לאור ושורפים לי. הנה, אז כנראה שיש לך באמת אור רגיש יותר ושמן יותר. מרגישה שהם נחמדים, מלחכים, נעימים, אבל אין פה איזה בשורה. הטונל ספרי כיפי מאוד. וואו, ממש, זה בול, זה כאילו ממש, אתם, מה שאני אומרת זה הארכות שלי תמיד מרגישות כמוני. יש גם את המסכה שממש טובה, שלא ראיתי שקנית, אז כן, נראה לי שאת מתכוונת למסכת דיטוקס או משהו כזה, נכון? כזה לבן נראה לי מורחים על הפנים, אז גם את זה לא ניסיתי. מישהי אחת רשמה לי, קוראים לך אפרת, היי אפרת. אני אחת מאלה שביקשו סקירה. הזמנתי לפני שבוע ועדיין לא הגיע. ממש מבאס אותי אחרי שרשמו משלוח 2-5 ימים. טוב, זה כבר משהו אחר. ה-Revive Me וה-Refresh Me מהממים.
כל השאר פחות. Revive me ו-refresh me. וואו, מדהים, אתם ממש חושבות כמוני. הנה, אני רואה שכאילו המון רשמו refresh me, revive me. והנה מישהי אחרת בשם אמיליה רשמה לי הכי נעים בעולם מבחינת מרקם. אז זה רק מוכיח שבאמת לכל אחת יש את העדפה שלה מבחינת המרקמים. אני מאוד מקווה שהסקירה הזאת עזרה לך להחליט אם המוצרים האלה נכונים לך או לא נכונים לך. אני מאוד מצטערת על אורך הסרטון, אבל אני הבן אדם הכי חופר שזה מגיע לטיפוח, you know me. אז זהו, אני אעזוב אתכם עכשיו. I love you guys, ניפגש בסרטון הבא. ביי!